חדשות הרמה, כבר היה ב... 9 לא. חדשות אבא ישראל. לא, לא. חדשות אבא ישראל. חדשות אבא ישראל כפר יעבד. אהלן, מה קורה? לא שומעים ממכם. מה קורה? חדשות אבא כפר יעבד. חדשות אבא כפר יעבד. מה קורה? וואי, איזה תמונות מכוערות יש לכם. אבל אני לא מקנא בכם, כי טוב לי, יש פה נוף יפה, סבבה לי, ומחר הולך להיות פה 40 מעלות חום, וגם ביום שישי, וגם ביום שבת, סבבה, החיים טובים, לא צריך לנסוע תאילנד בשביל זה, תאמינו לי, מה רע פה ביאבץ? מה רע? סתם איזה טוב פה, חרה פה הקורקוס. חדשות אבא כפר יעבד. זה החדשות, החברה החדשה של אבא. סיוזי יפאי, אני אוהב אותה, היא החליפה את דיינה ואת אימא. חדשות אבא כפר יעבד. חג שמח, חג חירות. אחלה משפחה, תמשיכו לטייל. ושבת שלום כמובן, ואז תגיד שבת שלום.